היום שהתחלנו את הערב הזה, אז לא זוכר, נדמה לי מאיר אמר. וואלה, שמענו שראינו אותך במועדון של הומואים. הייתי במועדון של הומואים כי אני הומו בעצמי. אני מדבר איתכם הרבה על, על כנות ועל אמון, ועל כאילו להיות בני אדם ולהספר את הכל, וכאילו שאני בעצם לא מספר לכם הכל על עצמי. הדדום, איני הומו. אני הומו, ואני, ואני נמשך לבחורים, ואני מתרגש מבחורים. דבר ראשון, אני בשוק. חופשי, גם אני, אני היה הכל. לא יודע, לא, אף פעם לא חשבתי בכלל בכיוון. אז למה אתה בהלם? לא יודע, קשה לי להתקבל את זה, אבל... חופשי, לא, לא. למה, רגע? אנחנו לא רגילים לזה, לא דבר כאלה, לא נכון. רגע, רגע, לא, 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 סליחה. אתם יכולים לקבל אותו בתור תומר שאוהב בחורות, אבל בתור תומר ש... לא, לא, תשמע, אין לי שום בעיה עם זה, כן? אז למה אתה בהלם? מה, אתה לא מכיר... זה, אני בשוק. אני לא, לא חשבתי את זה אף פעם. ואני אגיד לך רסמי כמה דיברנו על זה שתומר מזיין ים, והוא נראה כמו אחד שתופס ים כוסיות וזה, ופתאום אתה מגלה שאומר, זה קצת מוזר, זה מבלבל אותך. למה? זה לא מוזר לי. יצא לך פעם להביא בעד ולחשוב על הקטע הזה של איך זה לעשות עם זה עם גבר וזה, אני חותך את הזין אם יש לו מישהו שלא חשב על זה. לא, זה לא. מה לא, מה לא? לא, זה לא, תכלס. בחיים לא חשבת על זה איך זה לעשות עם זה. אבל אתה יודע, אני חשבתי פעם. אני גם רוצה להתבדות. ושמע, בוא, אני אגיד לך דבר כזה. אני יכול להתבדות, אם עכשיו אני אהיה במסיבה, שתוק שנייה, אם עכשיו אני אהיה במסיבה שנקרא הומואים ולסביות, ויבוא לי באותו רגע להתנשק עם גבר, ואני אראה גבר שמתאים לי, אז אני כן אתנשק איתו, אבל לא יחשוב פעם. אני עד לפני חצי שנה, לא ידעתי כאילו לאיזה כיוון אני הולך. באמת, אני לא מסתלבט או משהו כזה. לא, אתה מאמין לך, יעקב, אני לא... או לגבי בנות, או לגבי בנים, כאילו, ויצא לי, נו, ויצא לי לשכב עם בחורות, אבל עדיין יש לי את התשוקה הזאת. אני מה זה מפחד כאילו מהרגע הזה, כי אני לא יודע, זה חדש לי מזדי. אני עדיין מפחד כאילו לנסות את הצד השני, ואני אולי זה עם הזמן, אני לא יודע. בוא נעשה סדר, בגיל הזה, גיל ההתבגרות 17-18, כולם מבולבלים וכולם או בראש או זה לגיטימי. אחר כך יש שלב כזה שאתה מחליט או שאתה חי את החיים שלך כמו מה שאתה. וזה מה שאני, כאילו, ואם אתם מקבלים אותי ואוהבים אותי, זה מה שאני, זה החיים שלי. לא מקבלים?